מאוד מעורב, כבר בורח לו, בסוף מגיע לגפו, ליישר, ואז הבעיטה של איסק, שמכניעה את אריולה, ואיסק, דווקא הוא, זה שמצליח לכבוש כאן. ליברפול עם חילופים בין קיטיקה, שכמעט רצה לכבוש את מסירות נאה במרכז השדה. בדקה 82, עבירה על סובסליי, פקטה כועס, מקבל צהוב הדיבורים, ואז ממשיך לדבר, ומקבל גם צהוב שני, ורואה את הכרטיס האדום. איזה כרטיס אדום מטופש, שהולך את הפקטה, אנחנו רואים הגדולים של ווסטהאם. ולמרות זאת, ווסטהאם כמעט משווה עם פולקו, שמציע לסדר מצב לבורן, הצבא הכי טוב של ווסטהאם במשחק הזה. כמה מזל של ליברפול כאן, ואז סובוסליי נלחם על הכדור, ונתן את זה שאריולה להוריד את השער שלו. ג'ו גומז היום בהרכב, הוא מבשל, קודי גאקפו, שהולך הביתה עם תואר ראשון משחק, עם בישול ושער. גאקפו מקבל את הכדור, וקורש אותו 2-0 לליברפול.